שם אדוני עשה שמה בארץ, יתברך שמו של מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא, אור ראשון ואחרון, מבעל העדה בן אלוהים, דת הבינה וחסם שבח לאבותינו הקדושים ותורה מברך את כל בעלי הברכה השנתית שהפצת המעיינו תזכו לאכולת ימים, שנים טובות, נעימות, סוף השמחות, עודין ובון בסיבה, דשנים, מרענים מברכה וישועה. חי נרצה ונאמר בן. השיעור היומי, שיעור תף עין, 470, תראו איזה כיף. לקיים דברי שלמה המלך, קובץ על יד, ירבה כל יום קצת, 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 כבר שיעור 470. מעלת מידת האמת. אומר המאירי בפירושו למסכת אבות, פרק ד' משנה י"ב, דיבור המתחיל, ואמר אחר כך, שמידת האמת כדאי עד מאוד, לכן מעטים הם נושאיה. זה לשון המאירי שם, אם בטלת מן התורה, יש לך בטלים הרבה כנגדך. כלומר, אם בטלת מן התורה להתעסק במלאכה אחרת או באמונות, לא תעלה מזה על מדרגתך, על מדרגת זולתך. כי אם תעשה, סוחר, כמה מבני אדם סוחרים כמותך? אחרי מכל מלאכות ואומנויות, תהיה נגע כמה יש נגרים כמוך, תהיה מסגיר כמה יש מסגירים כמוך, תהיה בני, כמה יש בניים כמוך, תהיה איש הייטק, כמה יש איש הייטק כמוך. קרם כולם בטלים. למה? אבל הוא עובד, לא? למה הכל הוא בטל? כי הכל אפס ותוהו בערך אל התורה. אבל כשתשתדל במעלת התורה, תעלה בעל מעלת זולתך. כי מעטים תמצא לחברתך. ואמרו חכמי המוסר, האמת כבד, על כן נושאיו מעטים, מועטים. מידה כבדה מאוד, כבדה ביותר. תמיד תהיה איש אמת, ותחדיר את זה בוורידים שלך, של אשתך, של ילדיך, של נכדיך. מי נודע לך על, כך, על אחד מהם שעשה עבירה? תוכיח אותו. כמובן שעליך לעשות זאת בעדינות, בדרכי נועם, אבל העיקר שתעמיד אותה על האמת. ולא תעלים עין מכך. כדי שכאשר תלך ללומך אחרי 120 שנה, לא תשאיר אחריך זרע שלא כשיר. ולא תשאיר תולעת מזרע שלך. זאת הייתה דרכו של בעל התניא הקדוש. לומר תמיד את כל האמת, גם אם יקשה אמרה. וגם אם משום כך יפסיד הרבה חסידים. בזמנו של בעל התניא, היו רגילים לומר, שאם היה בעל התניא מתפשר מעט עם חסידיו, הם נוספים לו 50,000 חסידים. אך הוא לא התייחס לכך. אלא המשיך לנקוט בדרך האמת המוחלטת, והעדיף מעט חסידים, אבל שיהיו אמיתיים. השקר לא מחזיק מעמד בשום מקום. לא בעולם החילוני, ולא בעולם הדתי, ובטח לא בעולם החרדי. בכל מקום שיכנס בו שקר, תגזר עליו גזירת כליון. סימנך, מה שאמרו גמרא שבת ק"ד, שיקרא לקאי. שין רומזת לשקר. תו רומזת לאמת. גמרא אומרת שם, שבת ק"ד, מה היא טעמה? אמרת גמרא שקר מקרב עד מילה. שקר אותיות שלו קרובות אחת לשנייה. בסדר א' ב' קוף ר' שין אמת מרח כמילה האותיות שמרכיבות את המילה אמת רחוקות התחלה אמצע סוף שיקר שכיח שיקר מצוי הם עושות כל הזמן קומבינה ביחד הם מתקשקשות כל הזמן ביחד כי דרכם שלהם ששקר הם כל הזמן מסתודדים ביחד הלוקוש תעלה שכיח אצל האמת, כל אות יש לו את המקום שלה, זאת בהתחלת האותיות, זה באמצע, זה בסוף. אין להם זמן לקמבין. מה שהם עושות, תמימות, פשטות ולשם שמיים. ומאיתם השקר קאי אחד הקרי, קאי, למה אותיות ששקר עומדות כל אחת על הרגל אחת? אמת, מלא בן ליבונה. האותיות של המילה אמת מושכבות כמו לבנים. למה? אומרת גמר קושטא קאי, שיקרא לקאי. האמת מתקיימת. השקר לא מתקיים. כלומר, לשקר אין עמידה וקיום,
אלא סופו כיליון חרוץ. אז גם אם אתה רואה בהתחלה שהוא קצת מסנבר, אז זה אמר שלמה מלך, יש דרך ישר לפני איש, אבל בחריתה חסף שלום דרכי מוות. מי שלא בוש מהאמת, זוכר להאריך ימים. אנשים שמתנהגים בשקר, מפסידים את חייהם, מפסידים את הרוחניות שלהם, מפסידים את העתיד שלהם, את עתיד ילדיהם. אמנם נדמה להם שהם מרוויחים, אולם הכל רק בגדר דמיון באלמה, והכל רק לפי שעה. אבל בסוף, ואמר דרו שראו בעניין רע. כבר אמרו, המרמה בדרכיו, התאבל בסופו. אז בהתחלה הוא ירכב לאנשים על הראש, וישפיל אנשים ויוריד אותם, אבל בסוף האדמה תרכב על הראש שלו. כולם ידרכו על האדמה הזאת. בסוף הם מאבדים את הכל בעניין רע. הכוח של בעתניה הוא להפוך אותך לאיש אמת, שלא רואה שום דבר בעולם, מלבד את השם יתברך. כמו שכתב אבא בימר הנועם, פרשת השבוע, פרשת שלח לך, מאמר ג' שמילתו של הקדוש ברוך הוא היא מידת האמת, כמו שנאמר באדוני אלוהים אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. כך אומר גמרא שבת נ"ה, וחתם את העולם וחתם את בריאת העולם, ברא אלוהים לעשות. סופי תיבות, אמת. לכן רק מי שזהיר ביותר שלא להוציא מפיו אף מילה אחת של שקר, זה יכול להיות דבוק בשכינה הקדושה. זה יכול להיות דבוק בהשם. מי שרגיל להוציא מפיו דברי שקר, מיד מתרחק מהשם. כמו שנאמר, בדבר שקר תרחק. פרש הרב הקדוש רבי זושה מניפול לזכות הגן עלינו, שדיבור אחד של שקר נעשה אדם מורחק מהשם בתכלית. לכן בעולם הבא ודאי שלא יזכה לעמוד לפני השם. כמו שנאמר, דובר שקרים לקרוא נגד עיניי. כשבא הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, חיפש דבר חזק ומוצק ביותר, אשר עליו יוכל להעמיד את כל העולם. ולא מצא דבר חזק ומוצק יותר ממידת האמת, ועליה העמיד את כל עולמו. ורמז לנו זאת הבורא יתברך בכך שפתח את פרשת בריאת העולם פסוק בראשית ברא אלוהים. סופי תיבות אמת. וחתם את פרשת הבריאה ברא אלוהים לעשות. סופי תיבות אמת. וכל זאת כדי ללמדנו שכל הבריאה כולה עומדת על מידת האמת. אבל כי מידת האמת צריכה להיות נר לרגליו של האדם, להנחות אותו בכל פרק ועניין בחייו. וכבר כתבו רבותינו בעלי תורת החסידות, שכל שקר דוחה מהפרנסות. לכן זה הדרך, לכן השרמי שדבק במידת האמת. סיכון השם להיות דבקים במידה הזאת תמיד, ובדבקות במידה הזאת נתקן כל צד שקר שהיה אי פעם בחיינו, בגלגול זה, בגלגולים אחרים, ועד זה נזכה להתקרב לשכינה הקדושה. א', האור הגנוז, א', מידת האמת, מידה שמעט מאוד אנשים מוחזים בה, משום שהיא כבדה ומרה. גם מרה מאוד. אך למעשה כל אדם צריך להחזיק במידה זו, להחדיר אותה לעצמו ולכל בני משפחתו. אם אחד בני המשפחה עשה מעשה לא טוב, צריך להעמיד ולהוכיח אותו, במקום יעשה זאת כמובן חוכמה וסבלנות, יכול להיוותר על כך. לשקר אין הרגליים, הוא לא מחזיק מעמד ולא מאריך ימים. אבא אומר עליו השלום שהשקרן צריך הרבה תפילה לזיכרון, לזכור את כל המצבים, כי עברים עליו הרבה הרבה דברים, אז יכול לזכור הכל, הוא חייב לדעת, לקשור קשר עם כל דבר. אתה מדבר איתו 3 דקות, אתה תופס אותו על 17 שקרים, ו-17 סתירות בתוך הדיבור שלו. הוא לא היה והוא כן היה, והוא לא עשה והוא כן עשה, והוא לא עשה, ואין לו ויש לו. כל ההפכים במשפטים זורים. לא... אבל מי שדובר אמת, אין לו מה להתבלבל. להבדיל, אם אני אומר לכם, רבותיי, בין צבע הגג. גג הזה צבע לבן, זה אמת. האמת, יש רק צבע, רק תשובה אחת. מה הצבע של הגג? לבן. לא אמת, ירוק, שחור, ברונזה, טורקיז. קשת הצבעים של טמבור, אולי 6,000 צבעים יש כאן. אבל אף אחד לא אמת. מה האמת? לבן. לאמת יש רק כיוון אחד. לשקר יש 100,000 כיוונים. אבל בשביל זה אף אחד לא מחזיק. השקר אין רגליים. הוא לא מחזיק מעמד ולא מאריך ימים.
לכן צריך להתרחק למידה רעה זו ביותר, שהיא, שהיא מפילה את האדם ואת כל מי שאוחז בה. מאידך, מידת האמת גורמת לארכות ימים לכל מי שאוחז בה. לכן יש האדם שזוכה להתמיד במידה הקדושה של מידת האמת. זה כן השם, להיות אנשי אמת, מתוך שמחה וקדושה וכל מה עשינו לו השם, שמיים, אמן, כני רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.